לפני כארבע שנים התחלתי לחוש תופעות מוזרות ברגליים שלי, התקשיתי בהליכה. כמעט שבוע אחרי הביטוי של התחושות, הלכתי לעשות צנתור, והצנתור הזה אולי במקום ללכת 200 מטר, יכולתי ללכת 300 מטר. הוא לא ממש עזר לי. וזה התחיל לפקוח את עיניי שמשהו לא תקין בהבנה הרפואית של רופאים קונבנציונליים. האמת היא שלא הספקתי לחשוב על זה יותר מדי, ואחרי חצי שנה פשוט קיבלתי אירוע מוחי שנקרא סטרוק. מיד אחרי האירוע, אחרי שהייתי כמה דקות בלי הכרה, הבנתי שאני משותק בכל צד שמאל שלי. בגיל 12 התגלה אצלי מחלה אוטואימיונית בשם השימוטו, וכל חיי הייתי צורך כדורים בעצם, שאיזנו את זה כביכול. סבלתי ממיגרנות מאוד קשות, בעיות עיכול מאוד קשות. כל הילדות שלי זכורה לי כמיגרנה אחת ארוכה ומתמשכת. נראיתי מצוין, אבל פשוט לא הרגשתי טוב. היו לי בעיות עיכול קשות, בעיות בעור, בעיות נשימה. מגיל מאוד צעיר אני סבלתי מהרבה בעיות בריאותיות, ממיגרנות מאוד קשות, מסחרחורות. היו לי כאבים במפרקים, הייתה לי כתף קפואה. כשהייתי מתעוררת בבוקר, לא הייתי יכולה להזיז את האצבעות בידיים. גם אכלתי בצורה מאוד לא בריאה, שזה עוגות וחטיפים, בורקסים. הייתי מכורה לשוקולד ולקפה. לא עשיתי בכלל פעילות גופנית, והסטרס, הלחץ בחיים שלי היה מאוד גדול, מעבודה, מהמשפחה. ואז הגיע הסרטן. עברתי ניתוח וטיפול כימותרפי שכמעט מתתי ממנו. קיבלתי את כל תופעות הלוואי האפשריות בצורה חזקה ביותר. הקאות, שלשולים, פצעים בכל הפה, נשירת שיער, ממש קרחת. חולשה נוראית. הייתי בטוחה לגמרי, אבל לגמרי, שאם אני עוברת אפילו רק עוד טיפול אחד, אני לא שורדת. למעשה, האירוע הזה, אני יכול להגדיר אותו היום כמתנה הכי טובה שקיבלתי אי פעם בחיים, כי זו המתנה שבעצם העירה אותי. היה לי המון זמן בבית החולים, בתהליך השיקום שלי, שהוא היה מאוד אינטנסיבי, והקשבתי להמון וידאוים ולהמון מרצים שיש להם ניסיון או אנשים שחוו אירועים מוחיים. והבנתי שהשיקום הראשוני שלי הוא ברמה הפיזיולוגית נטו. זאת אומרת, לעשות פעילות גופנית, עד שאני אגיע למצב שאני יכול ללכת, לתפקד ולהגיע לכל מקום שאני צריך, כמו כל בן אדם אחר. במסגרת ההבנות שלי והווידאויים שהקשבתי להם, אז כל הזמן צלצל שם המון אנשים שנרפאו מאירועים מוחיים, דיברו על איזה שהשתמשו בתזונה צמחונית או טבעונית, שזה מאוד הקל עליהם בתהליך. בעצם הבנתי שאני חייבת לחפש דרך טבעית לריפוי כל הבעיות הבריאותיות שהיו לי. זה לא היה בכלל פשוט, כי היה עליי לחץ מאוד גדול מהרופאים והמשפחה. הם אמרו לי שאני לוקחת סיכון מאוד גדול, שאני אהיה בסכנת חיים. הרפואה הקונבנציונלית מעולם לא אמרה לי שיש קשר לתזונה שלי. גם ששאלתי רופאים, הם מעולם לא אמרו לי שיש לזה קשר למחלה, הם אמרו לי שזה אין קשר. שתזונה זה דבר אחד והמחלה שלי זה דבר אחר. הם אמרו לי שהמחלה שלי היא תורשתית, היא אוטואימיונית, היא לא ניתנת לריפוי, היא משהו שעובר בגנים ועובר במשפחה, וזה התברר כלא נכון. עברתי לפני 5 שנים לטבעונות, ברגע שהבנתי שהמזון שלי, מה שאני מכניס לפה ומה שאני, איך שאני חי, משפיע על הבריאות שלי. במשך 1.5 שנים התזונה שלי הייתה רק מהצומח, שזה פירות וירקות טריים, הרבה עלים ירוקים, אגוזים, גרעינים, שקדים. התחלתי גם לעשות פעילות גופנית. רצתי מרוץ של 8 קילומטר, כשלפני המחלה לא יכולתי אפילו לרוץ 100 מטר. לפני כמעט 6 שנים נחשפתי לפוסט בנושא תעשיית החלה וכמה שהיא מתעללת, ובין לילה עברתי לטבעונות, עברתי לטבעונות בריאה, בלי גלוטן, בלי מוצרים מעובדים, בלי סוכר. ומה שקרה זה שתוך 1.5 חודשים בערך ירדתי 12 קילו,
הייתה לי תת פעילות בבלוטת התריס גם מגיל 24, אז ככה בגיל 40 פתאום המינון של הכדורים ירד לחצי של הבלוטה, ואז לפני 4 שנים גיליתי את תזונת הפירות 80-10-10, ואז חל עוד שיפור מהותי במצבי הבריאותי, קיבלתי הרבה אנרגיות, מצב רוח טוב יותר, ממש גן עדן, וגם אכילה בלי הגבלה, כמה שאני רוצה, כמה שיותר, עד סובה, סובה אמיתי. מהר מאוד הצלחתי להיפטר מכל הכדורים שלקחתי אז, זה לקח בערך חודש וחצי. לאחר מכן, אחרי 3 חודשים של טבעונות כירורגית, שכבר הוסיפו לי קצת אגוזים וקצת קטניות, היה בתפריט שלי, אז עשיתי צום על בסיס מים של 12 יום, שהוא באמת, במקום כל הצינטורים, הפחית את רמת השומנים בדם שלי ברמות שאי אפשר להסביר את זה, צריך לראות את זה. כי בן אדם שלא יכול ללכת 300 מטר, היום יכול לרוץ 10 קילומטרים בקלות. בתוך חודש בלבד, כן? חודש, נעלמו המיגרנות והסחרחורות שאני סבלתי מהם 32 שנה. ובתהליך של שנה וחצי, נרפאתי מכל הבעיות הבריאותיות שהיו לי. הרופאה שלי לא האמינה בכלל לבדיקות דם, היא אמרה לי שזה כנראה טעות, ושהצגתי לה את זה שוב, היא אמרה לי שזה לא אפשרי מבחינת הרפואה הקונבנציונלית. לראיתי לה את זה, שחור על גבי לבן, את הבדיקות דם והכל, ורואים שכבר אין שום מחלה אוטואימיונית במדדים, אז היא מתקשה להאמין וקוראת לזה נס רפואי. פירות, פירות ועוד פירות, וכמה שיותר פירות, זה הדבר היחיד שבאמת טעים לנו, יפה לנו, מסביע אותנו, כמו שהוא, בטבע, בצורתו הטבעית. וזה הדלק שלנו, זה המזון שלנו. באמצעות טבעונות כירורגית, בתוך 3-4 חודשים, החלמתי מכל המחלות שאני קורא להם המחלות של התזונה המערבית, והיום אני נמצא בדיוק במשקל שהייתי בגיל 17, וגם באנרגיה של גיל 17.